אלבר קאמי פתח את ספרו האדם המורד בשאלה מי הוא האדם המורד? והשיב, אדם האומר לאו. מה משמעותו של לאו זה? משמעותו למשל, הדברים נמשכו זמן רב מדי, עד עכשיו כן ולהלן לא. אתה מרחיק לכת, ועוד, יש קו גבול שאותו לא תעבור. כל אזרח נושא באחריות למעשה מדינתו. וכחלק מהאחריות הזאת גם חובתו להתריע ולפעול נגד פגיעות בזכויות אדם או מעשים בלתי חוקיים שנעשים על ידי רשויות המדינה. האחריות לתקן מוטלת בעיניי על כל אדם באשר הוא. יש את האדם שחטא, ביצע מעשה, שדרוש תיקון, אז כמובן שההנחה היא שאותו אדם מוטלת עליו חובה לתקן את מעשיו, אבל לא רק אותו בן אדם. ישנו גם אותו אדם שלא חטא ושלא נטל חלק ישיר בכל פעולה שהיא לא ראויה, ואני מדגישה, לאו דווקא לא חוקית, לא ראויה. אני חושבת שגם על אותו בן אדם שמזהה דברים שאינם ראויים בעיניו, החובה לקום ולדרוש תיקון. כאשר חברה מתנהגת באופן גס, באופן מנוול, באופן חסר חמלה, גם מי שהתנגד לחוסר החמלה הזאת, שותף למה שקרה שם. זה מגדיל את החובה המוסרית להיות מעורב, לנסות להטמיע ערכים צודקים יותר ולקדם עקרונות מוסריים יותר. כל הזמן צריך לעמוד בשער, כי יש הריסות בתים באל הרקיב, ופינוי פלסטינים במזרח ירושלים, וגדר, וכיבוש, ועוולות חברתיות, ופיתורים, וכל הדברים האלה צריך להתנגד אליהם. לטעמי, ברור שמההתנגדות הזאת נגזר בהכרח חזון אלטרנטיבי. כיבוש ודמוקרטיה זה אוקסימורון, אלא פשוט לא מתיישב. מי שרוצה להמשיך לחיות בעולם של חופש, אינדיבידואליזם שמכבד בני אדם ואת דעותיהם, חייב להילחם במצב של כיבוש באותה מידה שאנחנו חייבים להילחם בכלים של הדמוקרטיה, בפשיעה ובהסתה ובפגיעה קשה בזכויות האזרחים. שותפות אקטיבית בחברה דמוקרטית היא שותפות מתמדת. אתה כל הזמן צריך לעקוב אחרי מה שהחברה שלך עושה, וברגע שיש הפרה של זכויות אדם, יש פעולה בניגוד לערכים דמוקרטיים, אתה מחויב לפעול נגד. חובה על כל אזרח שמאמין בדמוקרטיה ורוצה לחיות במשטר מכובד של חופש, להילחם במשטרי כיבוש גם כאשר אין לו אחריות סיבתית למצב הזה, כאשר הוא נולד אפילו לאחר שמצב הכיבוש הזה נוצר. שיהיו מין קווים אדומים, שיהיו מין דגלים כאלה. מין טריגרים שגורמים לך להגיד אוקיי, הציות הכללי יתרונותיו יהיו כאשר יהיו לא חל כאן. כאן מדובר על מטריה מיוחדת וכאן צריך לחשוב באופן ביקורתי כדי להחליט אם ציות ראוי כאן או לא. למזלנו, יש לנו את מערכת הערכים הדמוקרטית שעוזרת לנו לדעת מה אסור ומה מותר. נכון שלא לגבי כל דבר אנחנו יכולים לדעת מה אסור ומה מותר. יש המון שטחים אפורים. אבל חיסולים, כיבוש, פגיעה בחלשים, מניעת אפשרות שיקום מוחלשים בחברה, הם בעליל מעשים שאין להם מקום בחברה דמוקרטית, וחובתנו האישית, חובה של כל אחד ואחד מאיתנו, למנוע אותם, ולא לטעון שאם הממשלה החליטה, אז הם בטח יודעים משהו שאנחנו לא יודעים. אנחנו הריבון בחברה הדמוקרטית, לא ממשלת ישראל.